אנחנו מצרפים אלינו את התת-אלוף במילואים אסף אוריון, שלום לך אדוני. בוקר טוב. חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, ומיד תהיה גם אלכסנדר לוקה שמצטרפת אלינו. אבל אסף אוריון, האם לבנון זאת הזירה החדשה שכבר שכחנו כמעט מ-2006 שהיא קיימת? לבנון לא הלכה לשום מקום. זה נכון. אבל נזהרנו מאוד, ולא תקפנו, ולא הפצצנו, ולא כלום. מה שמעניין ברצף האירועים של הזמן האחרון, זה שלושה מוקדים. אחד זה הזירות, השני זה הקצב, והשלישי זה הפרופיל התקשורתי הצהרתי. בזירות חידשו לנו בעיראק, כי עיראק בחודש האחרון הצטרפה לשגרה כביכול של האירועים בסוריה. לגבי לבנון, היו שני אירועים, אחד בנושא רחפנים, והשני באזור בקעת הלבנון, שלפי הדיווחים הותקף שם יד של החזית ג'יבריל. אלה שני דברים שפחות או יותר מ-2013, הם חורגים מהדפוס של לבנון מחוץ לתחום. בעצם, מ-2006 זאת הסיטואציה הכי חריפה שהיינו בה מבחינת כמה אנחנו קרובים למלחמה ממשית? אז הייתי אומר מ-2015, כי בראשית 2015, מי שזוכר ב-18 בינואר, ישראל תקפה סיור של חיזבאללה עם גנרל איראני ברמת הגולן, ועשרה ימים לאחר מכן קיבלנו תשובה בדמות ירי של טילי נונטט מאזור רג'ר, ונרגו לנו שני חיילים אבל שם. אבל אם נחדד רגע את מה שקרה עכשיו בבירות, קודם כל אנחנו יודעים מה ישראל ניסתה לתקוף שם? איפה? בבירות. אנחנו כרגע לא יודעים שזה ישראל. מי שטוען שזה ישראל, זה חיזבאללה. כן. היו גם דיווחים שונים ומשונים, מצד חיזבאללה אומרים רחפנים ישראלים, מצד יש דיווחים שונים שזה רחפנים איראנים, סמיכות המקרים, אותו לילה של אירוע הרחפנים ברמת הגולן או בסוריה, הוא מעניין, ולכן קשה להבין בכלל מה קורה שם. אבל כמו שאמרתי, יש פה זירות חדשות, קצב האירועים הוא גבוה מאוד, זאת אומרת, המערכת היריבה בהחלט חובה איזה שהיא תחת מתקפה, ופרופיל ההצהרות הישראליות הוא אפילו חריג מהרגיל, והייתי אומר רק משפט, והייתי אומר, מעבר לשאלה של יש כאן פיגוע ולכן סיכול פיגוע זה אירוע חריג, לא כל סיכול פיגוע מצדיק ראש ממשלה ברמת הגולן, עם הרמטכ"ל לידו, תדרוך של הרמטכ"ל, באוגדת הבשן, וציוצים די מעניינים של דובר צה"ל שנועדו להתגרות בקאסם סולימני, מפקד כוח קודס. יש כאן הצטרפות שהיא בהחלט חריגה. תביא אותנו לתובנה שלך מהצטרפות המקרים הזה. צריך להוסיף גם את התדרוך שעשו אתמול לבני גנץ, שזה גם מתדלק קצת את הסיטואציה. מה אתה מבין ממה שקורה? אני הייתי הולך על מה שהצעת קודם. אני חושב שבלבנון אנחנו במקום הקרוב ביותר להסלמה מאז 2015. אני חושב שלפחות, לא משנה עכשיו מה ישראל עשתה או לא עשתה, לפחות מה שחיזבאללה חווה, היו לו פה שתי הפרות של קווים אדומים שהוא הציב, אחד, לא תקיפות בלבנון, שתיים, לא הרוגים של חיזבאללה בסוריה. שני הדברים האלה כרגע מונחים על שולחנו של נסראללה. אתה אומר שהוא מגיב בוודאות. אני לא יודע ודאות, אבל יש פה סבירות גוברת, ועל פי הפרסומים מהבוקר, במערכת השאלה הביטחון, אם המערכת סבורה. הלבנונית והישראלית, המערכות האלה יכולות לסבול ולהכיל התגרויות דו-צדדיות. כלומר, ישראל עשתה את מה שהיא עשתה, והחיזבאללה מחויב לענות, אז הם עונים, ואוקיי, סיימנו את זה. מין סבב, סבבון קטנצ'יק כזה. יש אופציה כזו? או שזה חייב להיגרר לטילים? תראו, שום דבר לא חייב. דינמיקות אסטרטגיות הן לא הנדסת מכשירים, או הנדסת מכונות. יש פה הרבה מאוד משתנים, ואני מזכיר לכם איך נמנעה מלחמה ב-2015. נורו טילים, ישראל בהתחלה חשבה שהיא חטפה הרבה מאוד הרוגים. בסוף הסתבר שזה היו רק שניים. ההפרש בין הסלמה לעצירה במקום, הוא 3 שניות שמאפשרות לצוות לקפוץ מהרכב ולא להיפגע מהטיל שפוגע ברכב. זאת אומרת, כאן אנחנו שבועים של הרמה הטקטית והטכנו-טקטית. אם מה שחיזבאללה יעשה יפיל הרבה הרוגים, צהל כבר אמר, תהיה תגובה לא מידתית. בניגוד למה שאנחנו מכירים מעזה, בין ישראל לחיזבאללה אין מערכת תקשורת וריסונים כל כך טובה כמו שיש לנו עם חמאס.
ולכן הסיכון פה הוא סיכון גדול יותר, ושני הצדדים יודעים שהם לא רוצים להגיע למלחמה כוללת, שיהיו בה אך ורק מפסידים, והרס שלא נראה כמוהו, בשני הצדדים כבר מזמן, ובלבנון לדעתי מעולם, ולכן אנחנו מדברים פה על הליכה על חוד החרב, או על להב החרב. התדרוך לבני גנץ, אני חושב, בעיקר משקף את גודל השעה, את המצב על הסף שבו אנחנו נמצאים, ויש לקוות שהדבר הזה ירד חזרה. שאלה אחרונה, האם הפגישה המתוכננת או המנובט בין הנשיא טראמפ לבין רוחני, הנשיא האיראני, האם זה צריך להצריד אותנו? שפתאום יש התקרבות אמריקנו-איראנית? אני לא פרשן מדיני, לפי הבנתי או פוליטי, לפי הבנתי עסקה מחודשת בין טראמפ לרוחני איננה התכלית האסטרטגית של ראש ממשלת ישראל. אני לא יודע לקשור. היא התכלית האסטרטגית של הנשיא טראמפ, לפי מה שאתה מבינה? כן, בהחלט. את המדיניות האמריקנית? בתור זה שטוען שהספר אומנות העסקה, זה הספר שלו, אם הוא אכן כתב אותו, ומספר הפעמים שהוא מזכיר עסקה, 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 בכל אינטראקציה אסטרטגית שיש לו, עם סין, עם צפון קוריאה, עם איראן, עם הפלסטינים, זה האיש שחותר לעסקאות. אז מן הסתם עוד נעקוב גם אחרי העניין הזה, ונזדקק לפרשנותיך, אסף אוריון. תודה. תודה רבה לך, המכון למחקרי ביטחון לאומי.